אז אני אתחיל. אז בעיקרון אני הולך לדבר על איך אנחנו עושים GraphQL אצלי בחברה, יודס, וחשבתי לפני זה קצת לספר על מה אנחנו עושים, שיהיה לכם הקשר כשאני נותן דוגמאות. אז מה שבעצם יודס עושים, זו חברה שעוזרת לאנשים לקחת החלטות קריירה חכמות יותר על בסיס דאטה. תחשבו כמה דאטה קיים באינטרנט שיכול לעזור לכם לקבל החלטות יותר חכמות. אם אי פעם השקעתם בשוק המניות, אני בטוח שאתם לא תעשו את זה על עיוור, אתם תרצו להסתכל קצת על מספרים לפני זה. אותו דבר כשלוקחים החלטות קריירה, כנראה שרוצים לראות נתונים לפני זה. בין אם זה נתונים על חברה שהציעה לכם עבודה או שאתם הולכים להתחיל לעבוד שם, בין אם אתם חושבים ללכת ללמוד או ללכת לעשות, לעבור תפקיד או להיות מנהל מוצר, להיות דיזיינר או כל דבר אחר, לא מזיק קצת להסתכל על מה קורה שם באינטרנט בחוץ. ביג דאטה יכול לגלות דברים מעניינים. אז אנחנו למעשה אוספים הרבה מאוד נתונים על, על חברות ועל אינדיבידואלים, אבל כמובן בעילום שם, לא מתרגטים אף אחד באופן אישי, במטרה לעזור לאנשים לקבל את ההחלטות בצורה יותר חכמה, ומציגים נתונים על חברות ועל מסלולי קריירה וכו'. אז זה מה שאנחנו עושים ככה בגדול. ורק כדי שנגמור עם הסיפור הזה, אז כן, אנחנו גם מגייסים ומכל מיני סוגים, זה אנחנו. פרונט-אנד, בק-אנד, פול-סטאק, דאטה סיינס וכו'. SQL גם. GraphQL. GraphQL, תכף נראה. האמת שגרפקל כבר סיימנו, אז נשאר חלק הבא. טוב, עכשיו למה בכלל אני פה כדי לדבר איתכם על זה? אז בהבנותיי יצא לי לתכנן לא מעט Web APIs, ויצא לי לעשות המון טעויות, ומדי פעם גם דברים נכונים. ועם הזמן הגעתי למסקנה שחסר לי כלי כזה, כמו GraphQL, חלק מה-use cases. ואני אספר לכם קצת על ההיסטוריה של למה, זאת אומרת, איזה סוגי API'ים תכננתי, אלה החברות שבהן עבדתי, וזה מה שאני עושה כרגע. אז על יודס דיברנו, רברסים זה פודקאסט שאני עושה יחד עם שותף של ליאור הילה, ואנחנו גם עושים כנסים פעם בשנה. ולמה בכלל אני מדבר איתכם על GraphQL? אז זו רשימה חלקית של חברות, ויותר נכון API'ים, שיצא לי לתכנן במשך הזמן, ואני אספר לכם ככה בקצרה כמה, חלק מהדברים האלה ומה למדתי מהם. אז הדבר הזה זה גם לוגו. לחברה קראו שטרודל, פשוט. בתחילת שנות ה-2000 היה מאוד קל לקנות דומיינים טובים, אז זה אחד מהם. ושם אני חושב בניתי את ה-API הראשון שלי כמפתח, התחלתי כמפתח פרונט-אנד, עברתי להיות מפתח בק-אנד. ואני זוכר ששאלתי את מי שהיה בחברה לפניי קודם, מה זה API, כאילו בווב, אז הוא אמר לי, זה RSS, RSS API, מכיר RSS, RSS API. בהתחלה זה נראה לי הגיוני, עם הזמן הבנתי שכבייסיק זה נכון, אבל כבר אז נתקלנו בלא מעט קשיים בתכנון ה-API, וכל פעם עשינו ריפקטור, והוספנו שדה, והורדנו שדה, והוספנו, וזה תמיד היה מין טרייד-אוף כזה בין גמישות ב-API, ופרפורמנס בדאטאבייס, אג'יליות של קוד וכולי. האתגרים שם לא היו פשוטים, אחר כך יצא לי לעבוד בגוגל ובתוך גוגל גם ביוטיוב, וגם שם בניתי מוצרים, וכמעט כמו כל מוצר וובי, יש חלק בקנדי. וצריך לתכנן API, וזה תמיד להמציא את הגלגל מחדש, וזה תמיד מאתגר, וזה תמיד השיקולים האלה של כמה טראפיק אנחנו מוציאים, על מה אנחנו משלמים פה וכולי. בחברות הבאות, שוב, יצא לי גם לעבוד על API ולפקטר API וכולי, פה קרה לי משהו מעניין, פה כבר הייתי כפרילנסר באיזושהי תקופה, ופתאום חשבתי לעצמי, רגע, יש לי רעיון, כשמישהו מבקש איזשהו ריסורס, אז נכון שרסט, כשאז עוד לא קרה שום דבר חוץ מזה, זה היה לפני בערך 4 שנים, אני חושב. אז כשמישהו מבקש איזשהו ריסורס ברסט, פאק את הפרוטוקול, נגיד לו איזה שדות הוא רוצה, ניתן לו אפשרות לציין איזה שדות הוא רוצה.
וכמובן שבאו אליי וטענו שזה לא הורס ופה ושם, וצדקו. אבל גילינו שזה הרבה יותר קל, ואפשר להתחיל להוסיף. אז פה באיזשהו מובן המצאתי לעצמי סוג של GraphQL, כמובן שאז זה לא היה אותו דבר. ואז גיליתי שאני לא ראשון, כמובן, לגמרי שהמציא דבר כזה, אלא הרבה עשו זאת לפניי, ובאמת התחלתי למצוא כל מיני design patterns. ואחר כך, בחברות נוספות שבהן עבדתי, לדוגמה ג'יגל ספייסס, כתבתי API מהסוואגר, קודם הזכירו סוואגר, אז בעצם כתבתי blueprint של איזושהי מערכת שמכיל API, שלמעשה נותן לכם לג'נרט API לפייתון שמתאים לפרוטוקול של סוואגר. כן, שאלה. לגבי הסיפור הזה שאני לא רוצה לקבל את כל המידע מהשרד, רק לבקש פידים מסוימים. כן, אז השאלה הייתה, כשרוצים לקבל רק חלק מהשדות, מתי זה באמת מעניין? כאילו, למה לא פשוט להחזיר את כל השדות? למה לבקש רק חלק? אז חלק מהשדות מאוד קל לחשב, אבל חלק די קשה. למשל, השדה של קאונט על הדאטאבייס. יכול להיות הקו לחשב. יש לי איזה דוגמה אחר כך. יש שדות שהם גם עמוקים מן הסתם. זאת אומרת, מי שעושה GraphQL יודע שלפעמים זה לא רק שדה, אלא זה גם כל תת עץ שלו. אז אני לא אכנס לכל הלמה GraphQL פה ועכשיו, אבל המוטיבציה של כל השקף הזה הייתה לבוא ולהסביר מה הפרספקטיבה שלי ולמה הגעתי בסופו של דבר ל-GraphQL. ובדרך אגב, בגרסה הראשונה של יודאז, בנינו REST API די סטנדרטי, לא GraphQL. ואז באיזשהו שלב, בערך לפני שנה, החלטנו לקפוץ למים הקרים, ועם כל המוכנות, או עם מוכנות של הכלים, לעשות את זה ב-GraphQL. בינתיים אנחנו לא מתחרטים. יש פה ושם קצת שיווקים, אפשר להגיד את זה בעברית, אבל בגדול אנחנו די מרוצים מזה. ואני אספר קצת בהמשך על, אני חושב, על איך נראה API שלנו וכמה דברים שלמדנו מהתכנון של API. אז בעצם המעבר, אני חושב, היה ככה בשני שלבים. כלומר, פה, לפני בערך 4 שנים, התחלתי בתכנון API REST, ואז גיליתי כל מיני פאטרנים ש... בדיעבד הם חוזרים לעצמם גם ב-GraphQL, ופה למעשה התחלתי מ-REST ועברתי ל-API שהוא לגמרי GraphQL. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על איך עובד GraphQL ב-Yodas. קצת לפני זה ארכיטקטורה, אני אעבור על הלבנים ככה בגדול, זה רק כדי לתת קונטקסט, זה לא, כמובן, זה מאוד מאוד high-level. אז אמרנו מקודם שאנחנו בעצם, איזה מפוקסה זה. אז אנחנו בעצם אוספים אינפורמציה באינטרנט, עושים קרולינג להרבה מאוד אתרים ועושים אקוויר בכל מיני שיטות לדאטה, עושים לו קראנצ'ינג, ובסופו של דבר מגישים את זה ליוזר. אז זה פחות או יותר מה שאני מתאר פה. שלב הראשון זה Data Acquisition, שלב שני זה קראנצ'ינג, ובסופו של דבר מכניסים את הכל לדאטאבייס אחד או יותר, אנחנו כרגע משתמשים באחד, לפני זה השתמשנו בשניים. מאוד תלוי בסוג השאילתות שרוצים לעשות, אבל נקרא לזה פשוט דאטאבייס. ואז מגיע API ומשרת את הדאטה הזה. ול-API הזה יש המון לקוחות שונים. אז הלקוח העיקרי זה בעצם ה-Web Client המרכזי שלנו. קראתי לזה Web Chat כי האינטרפייס שלנו הוא צ'אטי, זה מין conversation כזה, שאתם הולכים ומדברים עם בוט. אז זה למעשה הקליינט העיקרי, אבל יש לנו גם לא מעט כלים פנימיים. לאחד מהם קראנו Human, כי זה הבן אדם שבנו. לאחד מהם קראנו Dashboard, ויש לנו טסטים, ופה ושם עוד כל מיני כלים פנימיים. וכולם משתמשים באותו API. כלומר, זה לא שיש API אחד חיצוני ו-API אחד פנימי, זה אותו API עם רמות authorization שונות. כמובן שאנחנו לא רוצים לתת לכל יוזר חיצוני לעשות כל דבר, אז הוספנו איזושהי מגבלה של authorization, וכרגע אנחנו מפרידים בין יוזר פנימי ליוזר חיצוני. אבל כולם משתמשים בדיוק באותו API, וזה מאוד מפשט את העניינים. אז אחד הדברים הנחמדים שראינו שב-GraphQL אתם יכולים להגדיר בעצם שכבת API די מורכבת, אבל לא כל אחד צריך להבין אותה. כלומר, אפשר להסתכל רק על ריסורס מסוים או על endpoint מסוים ב-GraphQL, ולהתעסק רק איתו ולחפור עמוק פנימה מבלי להתעסק במורכבות של האחרים. לא נדרשת הבנה גלובלית של כל ה-API כדי להשתמש בו. אז
הדבר הזה, זה החלק שעליו נתמקד בדקות הבאות. בעצם איך בנינו את ה-API הזה. דרך אגב, לא אמרתי מקודם, אני קצת מרחיק את המיקרופון, לא שומעים, נכון? להשתדל לנשק אותו. אז לא אמרתי מקודם, אבל אפשר לדבר על GraphQL מכל מיני כיוונים. אני אתמקד יותר בבקאנד, בחלק הזה. אפשר כמובן גם לדבר, יש לא מעט על מה לדבר על פרונט-אנד, אולי אם יהיה לנו קצת זמן נעשה גם את זה, אבל הכוונה שלי זה להתמקד בעיקר בזה. רציתי לפשור לפני זה ברמת ידיים, מי פחות או יותר הוא איש, נגיד, בקאנד נטו? אוקיי, מי יש פרונט-אנד נטו? אוקיי, ופול סטאק או כל מיני אחרים? סבבה, אוקיי. טוב, אז איך נראה הבקאנד שלנו? אז זה בעצם הסטאק הטכנולוגי שלנו. אנחנו כותבים את הבקאנד ב-Go, אנחנו מתמשים בסרפייה שנקראת Go GraphQL, מריצים את כל ה... למעשה אנחנו לא מחזיקים סרברים, הכל רץ מעל פונקציות למדה של AWS. ברמת יד, מי מכיר למדה? בסדר, אז יש איזה 20 שלא הרימו יד, בהנחה שאתם לא ישנים, אני אספר ממש בקצרה. פונקציות למדה למעשה מנגנון שקיים ב-AWS וגם קיים בגוגל וגם ב-Azure, זאת אומרת כל ה-Cloud Providers המרכזיים, שלמעשה נותן לנו להריץ קוד בקאנד לחלוטין ללא סרברים חיים. כלומר, כל פעם כשמגיע request או כשקורה איזשהו event, הפונקציה שלנו רצה ומסיימת. ואתם יכולים לחשוב על זה כמו סרבר שקם ומיד יורד, אבל הוא עושה את זה בשבריר שנייה, כלומר ב-10 מיליסקנד, מקסימום 100 מיליסקנד, מאוד מאוד מהר, אז זה לא שבאמת צריך להרים אינסטנס ולהוריד אותו, אלא זה קורה מאוד מאוד מהר. לא צריך, אין את הכאב ראש הזה של לתחזק סרברים ולעשות להם פאצ'ינג וכל זה, שזה כבר נחמד. שתיים, לא צריך לשלם על משהו שחי כל הזמן. אז נגיד לפני זה, היינו מחזיקים או אלסטיק בינסטוק, או שהחזקנו סרברים במטאור, דרך אגב אנחנו משתמשים הרבה גם במטאור, למרות שספציפית בשביל ה... לא הזכרתי את זה מקודם. הדבר הזה היה כתוב במטאור עוד לא מזמן, כרגע כבר לא, אבל החבר'ה האלה כן, ויש לנו עוד כל מיני כלים פנימיים שכן כתובים מעל מטאור. אז למעשה נותן לנו להחזיק את הפונקציה שלנו, למעשה את ה-API, את ה-GraphQL API, באוויר כל הזמן, מבלי להחזיק סרברים באמת. וזאת הם סקלביליות, תיאורטית אינסופית וכו'. אז זה AWS Lambda, וכדי להשלים את כל הסיפור הזה, יש גם כלי שנקרא API Gateway, שלמעשה מתווך בין ה-HTTP Request לבין הפונקציית Lambda עצמה. כלומר, הוא בעצם מתרגם HTTP Request לקריאות לפונקציית Lambda, ומוסיף throttling וקשינג ועוד כל מיני דברים נחמדים בדרך, אז זה נחמד. בנוסף, אנחנו משתמשים בפרמורק שנקרא Apex, שלמעשה נותן לנהל פונקציות למדה ולכתוב פונקציות למדה ב-Go, שעקרונית זה לא שפה שהיא נתמכת על ידי אמזון, אז הכלי הזה בעצם נותן לנו. וטרפורם, אמרתי שנדבר הרבה על בקאנד, אז אני חושב שזה יהיה הסוף. טרפורם זה למעשה כלי שנותן לנו לקנפג את כל האינפרסטרקצ'ר שלנו, את כל הקלאוד למעשה. אנחנו לא הולכים לקונסול ויוצרים bucket base 3, אנחנו לא הולכים לקונסול ומרימים אינסטנס או כותבים פונקציית למדה, אנחנו עושים את כל זה בקוד, באוטומציה, והאוטומציה היא Apex, Terraform ופה ושם עוד כמה כלים. אז זה הסטאק של הבקאנד, ותכף אני אחזור גם ממש ל-API. רק כדי להשלים את התמונה, הסטאק הפרונט-אנד שלנו מבוסס React, אז React, Redux, Webpack, S3 ו-CloudFront, וכמו שאמרתי, בשירותים לוויינים אחרים, דשבורד וכולי, אנחנו גם עובדים על מטאור, ושם כן צריך להחזיק סרברים, אבל זה לא production critical, כלומר, זה סרברים שמשמשים אותנו לכלים פנימיים שלנו. אוקיי, רציתי לדבר קצת על GraphQL API design. כמה דברים שלמדנו,
אני אעיז ואקרא להם best practices, למרות שאני לא יודע אם זה באמת best, אבל לפחות אני אגיד מה, שזה מה שלמדנו. אז ככה, הנושא הראשון שרציתי להזכיר זה מתי להשתמש במיטיישן ומתי להשתמש בקווירי. אני מניח שאנשים ראו כבר כמה פעמים GraphQL, אז אני לא צריך להסביר מה זה. אבל אני יכול להגיד, אני יכול להגיד שקל מאוד להתבלבן, אוקיי? כלומר, ברמת העקרון, הבלופרינט של GraphQL לא מכריח אתכם לעשות שום דבר. לצורך העניין, אתם יכולים לכתוב משהו שנראה כמו query, כלומר, הדבר הזה, שלא אמור לעשות שום mutation בדאטה שלכם, וכן לעשות mutation, כלומר, כן לשנות את הסטייט. מאוד קל לעשות את זה, אין שום דבר שבא ושומר עליכם. ואותו דבר גם הפוך, אתם יכולים לעשות mutation שבסופו של דבר לא נובע ממיטיישן. ואני חושב שהאחריות היא עליכם כרגע, לצערי. אין שום דבר של פרמורק שבא, והייתי דרך אגב רוצה לראות משהו כזה בפרמורק, אבל אין כרגע שום דבר של פרמורק שבא ואומר לכם מה לעשות מתי. דרך אגב, אם יש משהו, אז תרגישו חופשי ותצעקו, יכול להיות שיש ואני גם מכיר. אז למעשה אתם צריכים להסתכל על API שלכם ופחות או יותר לפרק אותו לשניים, להגיד, אוקיי, פה יש לי mutations, פה יש לי queries, ושההבדל יהיה מאוד מאוד ברור. ואצלנו גם יש איזשהו naming convention, כמו שאתם רואים, יש לנו thing, זה כדי לקבל thing, ו-set thing, צורה די טריוויאלית, עושה set לדבר הזה. ומה שקורה לא פעם זה שמיוטיישן גם מחזיר דאטה. ואומנם לא רשמתי פה, אבל כמובן שמיוטיישן יכול להחזיר את הדאטה החדש, את הדאטה מעודכן, דאטה קשור וכו'. וזה סוג של אופטימיזציה של קוד בגרפקל שמוסיפה עוד יותר בלבול למתי נכון לעשות query ומתי נכון לעשות מיוטיישן. מי שבא מהעולם של REST יודע שההבחנה היא מאוד מאוד ברורה. יש endpoints שעושים mutation, יש endpoints שעושים, גם במיוטיישן אפילו יש איזשהו fine grain, כלומר יש כאלה שמוסיפים אלמנט, יש כאלה שרק מתקינים אלמנט, put ו-patch, ויש כאלה שרק קוראים. אז שם ההבחנה היא מאוד מאוד ברורה, ובגרפQL למעשה ההבחנה הזו אולי קיימת על הנייר, אבל אני חושב שכצוות פיתוח חשוב מאוד להקפיד על זה, זה יכול מאוד לעזור. אז זה נושא אחד. נושא נוסף, זה איך מתמודדים עם רשימות. אז מי היה מקודם על הבמה? תזכיר את קודם לך? דותן. אז דותן שאל, האנשים שמפתחים בפלטפורמות השונות, איך אתם רוצים שיראה האוטפוט שלי, פחות או יותר? נכון? זה מה ששאלת. אז א' זו התלבטות לגיטימית, ואנחנו גם תכלס מתלבטים כל היום. אבל אני חושב שזה מתחיל מ-API design. כלומר, איך אני רוצה שיראה ה-API שלי, ואחר כך בסופו של דבר מתכננים את הקלאסים ואת ה-resolvers וכו'. ודבר אחד, כדוגמה, שסיגלנו לעצמנו, איזשהו פאטרן שסיגלנו לעצמנו, זה איך מתמודדים עם רשימות. אז נניח שיש לי רשימה של דברים, אוקיי? אני חושב שאני מאוד בצד הזה יותר טוב. אז ככה, אז יש לי רשימה של דברים, והדבר הזה הוא כמובן query, זה לא mutation. אז אני רושם פה למעלה things, ועכשיו אני יכול לבקש את ה-count של ה-things הזה, של ה-things האלה, ואני יכול לקבל list, ובתוך ה-list אני יכול לעשות paging, באמצעות שני פרמטרים, skip ו-limit. ופה בפנים אני רושם את רשימת השדות שאותם אני מעוניין לבקש ולקבל מתוך things. אז בעצם בכל מקום שיש לנו הרבה מאוד סוגים של רשימות. יש לנו רשימות של הודעות, של חברות, של נוטיפיקציות, של כל מיני דברים. בכל מקום שבו יש לנו רשימה, אנחנו הולכים עם הפאטרן הזה, של הסוג של אלמנט עם S בסוף, כמובן ברבים, אפשרות לקבל קאונט, ופה זו נקודה שבה אני באמת רוצה לדעת איזה שדות היוזר ביקש, כי אני לא רוצה להריץ קאונט אם היוזר לא ביקש קאונט, כי קאונט זה הרבה פעמים פעולה יקרה. הליסט עצמו עם סקיפ ולימיט כי ליסטים הם ארוכים ותמיד רוצים את האפשרות לעשות פייג'ינג, אז זה שני הפרמטרים שתמיד נמצאים פה ובפנים את השדות.
עכשיו, אם הייתי, שאלה פתוחה ככה לקהל, אם הייתי רוצה גם לפלטר things, כלומר הייתי רוצה, תביאו לי רק דברים שקרו אחרי אוקטובר 2016. איפה הייתי שם את הפרמטרים האלה של הפילטור לטעמכם? למעלה, פה? things, כן. סבב, כן, אז תשובה נכונה, תודה. כן, אז באמת לא רשמתי את זה פה, אבל הרבה פעמים רוצים לפלטר. הפילטור משפיע גם על אקאונט, אז הפילטור חייב להיות מעל אקאונט, והוא כמובן משפיע גם על הליסט. ועכשיו הסקיפ והלימיט הם ביחס לפילטר שנמצא פה, אם אני מוסיף אותו. ואני לא חושב שיהיה לנו זמן לדבר על זה, אבל הרבה מאוד מהדברים האלה מג'ונרטים באופן אוטומטי. כלומר, יש לנו דאטה טייפס בגו, קוראים לזה סטרקטים, והרבה מאוד מהדברים האלה אנחנו מג'נרטים באופן אוטומטי. כלומר, אנחנו לא הולכים וכותבים קבצי GraphQL, אנחנו מתחילים מהתוכנית בגו ויוצרים באופן דינמי את ה-API הזה. וזה נותן לנו טייפ סייפטי ואוטומציה ועוד כל מיני דברים כאלה נחמדים. אוקיי, התלבטות שנייה, Resolvers. אז כיוון שזה גם נוגע לסרבר, וגם זה אולי נושא קצת יותר מעמיק, אז מי פה יודע מה, כשאני אומר Resolvers, מבין על מה אני מדבר, והוא כתב איזה Resolver אחד או שניים? אוקיי, אז אני אסביר בכל אופן, אז אחד הדברים המהותיים ב-GraphQL, כשמממשים API ל-GraphQL, זה לעשות Resolve לקריאה, כלומר, מישהו ביקש מכם ליסט של דברים, אתם בסופו של דבר צריכים לכתוב איזשהו קוד שמביא, הולך לדאטאבייס ומביא את הרשימה הזו של הדברים. אז לדבר הזה שהולך לדאטאבייס ומביא את הרשימה של הדברים, קוראים ריזולב. אוקיי? עכשיו, כשמגדירים את המימוש של API בצד של הסרבר, אתם צריכים להחליט באיזה רמה לשים את הריזולבר. למעשה, הפרוטוקול נותן לכם להגדיר ריזולבר על things, במקרה הזה, הוא גם נותן לכם להגדיר ריזולבר על count, אם תרצו, הוא גם נותן לכם להגדיר ריזולבר על הליסט הזה, וגם על כל אחד מהשדות בנפרד. אוקיי? ברמת העקרון אפשר בכל אחד מהמקומות האלה לשים ריזולבר. וההתלבטות היא הרבה פעמים איפה נכון לשים את הריזולבר. כלומר, האם נכון לשים ריזולבר פה, שפשוט מחזיר את כולם, או נכון לשים ריזולבר פה, שלא עושה הרבה, אולי רק עושה קצת פילטר לפרמטרים, מוסיפים, סליחה, עושה פרסינג לפרמטרים, ומעביר את זה הלאה, ואז ריזולבר אחד פה ואחד פה. אוקיי, זה גם אפשרות, כלומר, אחים יכולים שיהיה להם לשניהם ריזולבר. עוד דרך אגב, איזושהי קומבינציה, כלומר, לשים ריזולבר פה שעושה את הליסט, אבל את הקאונט לעשות בנפרד. כלומר, כל אחד מהאפשרויות האלה היא קבילה וניתנת למימוש, וההתלבטות היא לא תמיד כל כך פשוטה. אז כמה דברים שכן למדנו בכל אופן, כלומר, שוב, זה בדיזיין פטרן אין נכון ולא נכון, אבל כמה דברים שכן למדנו, זה אחד, במקום שבו ניתן להפריד, תפרידו. אוקיי? כי זה פשוט הרבה יותר קל, זה הרבה יותר מנג'בול. עדיף שיהיו חמישה ריזולברים קטנים מאשר ריזולבר אחד גדול שעושה חמישה דברים. אז במקום שבו ניתן להפריד, תמיד העדפה היא להפריד. אבל לפעמים העלות או המורכבות של ההפרדה היא גדולה. למשל, עלות של הרבה פעמים זה פרפורמנס. כלומר, לפעמים פשוט הרבה יותר זול לעשות ריזולבר אחד פה מאשר לפרק לריזולברים יותר קטנים. במקרה הזה, דרך אגב, זה לא נכון, אבל יש מקרים אחרים שבהם כן. דוגמה זה, נגיד, אם אנחנו הולכים עכשיו להביא שדה מהדאטאבייס, זה הולך להיות יקר, נכון? עדיף להביא את כל השדות ביחד. אז זו דוגמה שבהם הפרדה אומנם אפשרית, אבל היא מאוד לא כדאית. אבל, למשל, אם אנחנו הולכים לעשות, להביא רשימה של דברים ואת הקאונט, אז את הקאונט אפשר להפריד. אפשר להריץ אותו בלי קשר להביא את הרשימה, להעברה של הרשימה. אז פה בהחלט אפשר לשים את הדברים האלה במקביל. ובנוסף, לפחות הספרייה שלנו שאנחנו משתמשים בה בגו, גם מאפשרת לנו להריץ את הדברים האלה בצורה מקבילית לחלוטין. כלומר, לפתוח שני קונקשנים לדאטאבייס, כל אחד מביא את הקאונט, אחד מביא את הליסט, וברגע ששניהם סיימו, אז אפשר להחזיר את התשובה ללקוח. וזה פרפורמנס בוסט מאוד נחמד. אז זהו, אז זה לגבי הנושא של הריזולברס. אז אמרתי, ההתלבטות היא, האם נכון לשים את הריזולברס באבא או בבן? התשובה היא לא חד משמעית, זה מאוד מאוד תלוי. כמו שאמרתי, העדפה היא להפריד, כי יותר קל לנהל ככה את הקוד, אבל לפעמים ההפרדה הזו יש לה מחיר בפרפורמנס, או לפעמים גם במורכבות של קוד, אז ככה שהתשובה היא לא חד ערכית.
אבל כמו שאמרתי, העדפה היא לילד. נקודה נוספת. אז ככה, אז לגרפQL יש יכולות אינטרוספקשן די טובות. מי יצא לו להשתמש באינטרוספקשן של גרפQL? אוקיי, אז אני מניח שכל מי שכתב כלי, שהוא רוכב מעל גרפQL, מכיר את זה, וגם לנו זה מאוד עוזר. למעשה, במקרה הזה, אנחנו מסתכלים על הטייפים של API, שנקרא Create Conversation, זה אחד ה-API שלנו, ואנחנו יכולים לדעת מי השדות שלו, מה הטייפים שלהם, וגם התת-שדות וכו' וכו'. וזה מאוד נוח, כי אז אפשר לעשות אוטומציה ללקוחות שלו. הזכרתי מקודם את הדשבורד, והזכרתי מקודם את ה-Human ואת ה-Jets וכו'. הם כולם, הם לא צריכים להכיר את ה-API מראש, הם יכולים לעשות אינטרוספקשן ולבנות את הקליינט בצורה דינמית. עכשיו, אני יודע שבהתחלה לא הכרתי את זה, ובנינו מערכת אינטרוספקשן משלנו. עכשיו, זה לא היה כזה מסובך, כן? ובדיעבד, אם הייתי מכיר, אז הייתי עושה את זה מההתחלה, אז כרגע אנחנו פחות או יותר חצי-חצי. בחלק מהמקומות אנחנו מתנשים באינטרוספקשן שאנחנו כתבנו, שהוא קצת יותר נוח לנו למען האמת, אבל הוא גם לא כל כך גמיש כמו זה, ובחלק מהמקומות אנחנו מתנשים באינטרוספקשן הזה, אבל בכל מקום חדש אנחנו משתמשים באינטרוספקשן החדש בגרפQL, כי הוא פשוט מאוד נוח. והוא כמובן built-in ומגיע בחינם. אוקיי, דקה שתיים על כלים בגו, ואם תרצו נוכל ככה ממש בקצרה קצת לדבר על הקליינט. נראה, יש לי פלור. אוקיי, אז ככה. אז רוב הקוד שלנו, רוב הקוד ה-Backend הוא כתוב עם ספרייה שנקראת GraphQL Go, ואנחנו קצת אמביוולנטים לגבי הספרייה הזו, כלומר מצד אחד זאת הספרייה היחידה שקיימת, מצד שני היא לא כל כך מתוחזקת. אז זה אחד מהקשיים שיש כשמשתמשים בטכנולוגיה שהיא יחסית צעירה. ראיתי שספריות פייתון וספריות JavaScript הן הרבה הרבה יותר בוגרות, אז ככה שמי שנמצא בעולמות, יכול להיות שגם רובי, לא בדקתי, אז מי שנמצא בעולמות האלה, חיים שלו כנראה יותר טובים. מצד שני, בינתיים מספק את הסחורה. כלומר, פרט לפה ושם פיצ'רים שהיינו רוצים, אבל דברים יחסית אנקדוטליים, ופרט לזה שלפעמים התיעוד לוקה בחסר, אנחנו עדיין די מרוצים ממנו. כלומר, זה לא דיל ברייקר מבחינתנו. אבל כן, היינו מאוד מאוד שמחים לראות את הקהילה לוקחת את הספרייה הזו קדימה, ואני מקווה שזה יקרה בקרוב. שוב, זה לא דיל ברקר מבחינתנו, עדיין היינו עושים GraphQL ועדיין היינו עושים את זה ב-Go, אבל זה כן קצת מציק לנו לפעמים. זה לא נעים לדעת שהספרייה שבה אנחנו משתמשים, שהיא יחסית מהותית, והדברים שאנחנו עושים היא לא מתוחזקת כהלכה. מדי פעם אנחנו מנסים לתחזק אותה, כן, אבל היא לא פשוטה. אז זה אחד. ובנוסף, אנחנו כתבנו גם לא מעט כלים פנימיים שלנו לאוטומציה של GraphQL, אז חלק מקודם רמזתי. אז דוגמה אחת, זה למשל, זאת אומרת, כשאני אומר כלים, אני תכלס מתכוון ל-API ב-Go. אז למשל, כלי שלוקח struct ב-Go, struct זה פשוט רשימה של דברים, מי שכתב C זוכר מה זה struct. והופך אותם ל-endpoint ב-GraphQL. אז סטרקטים, ליסטים וכו'. ואחד מה... אוקיי, דוגמה אחרת זה נגיד רזולברים. הרבה מאוד מהרזולברים הפשוטים אנחנו יכולים לעשות בצורה אוטומטית. הסיבה שאנחנו יכולים לעשות את זה בצורה אוטומטית זה באמצעות רפלקשן. שבנושא רפלקשן זה יכולת של שפת התכנות לבוא ולספר משהו על הטייפים שנמצאים. אז מי שכותב JavaScript Reflection נראה לו לחלוטין טריוויאלי, כי זה לא בעיה לעשות Reflection ב-JavaScript, אבל בשפות דינמיות זה לפעמים מורכב, ב-Java יש Reflection חזק, ב-Go יש Reflection מאוד מאוד חזק, ב-C אין בכלל, ב-C++ למיטב ידיעתי גם אין, אז, אבל בכל אופן יכולות Reflection של Go בעצם מאפשרות לנו לבנות הרבה מאוד כלים, מסביב לשפת התכנות שעוזרים לנו ב-GraphQL ובסופו של דבר חוסכים לנו בהרבה מאוד זמן. וכמו שאמרתי, אנחנו לא מתחילים בקבצי
GQL כאלה שמקמפלים אותם, אלא אנחנו פשוט מתחילים מקוד בגו ומג'נרטים את ה-API באופן אוטומטי. אז אני חושב שזה מה שדכננתי לחסות, ועשיתי את זה אפילו בפחות מחצי שעה, אני חושב. ואני יכול קצת לדבר, אוקיי, יאללה, אני יכול קצת לדבר על הקליינט, אבל שאלות, כן. אוקיי, אז השאלה היא, אם אני אנסה ככה לתקצר, איך עושים batch action לתת שדות לתת שדות, אוקיי? אני לא יודע מה התשובה הפורמלית, אני יכול להגיד שאנחנו עושים את זה, וזה גם מאוד תלוי בספרייה שלנו, כלומר, הספרייה שלנו מאפשרת לנו לעשות את זה. אני לא יודע להגיד איך זה קורה בספריית Node.js, אז ככה שאני לא חושב שאני סמכות לענות לך, אבל אולי זה קצת דומה לשאלה של הפרנט צ'יילד שהצגתי מקודם, כלומר, מה נכון לעשות איפה, במקרה שלך אתה אומר, אני רוצה לעשות את זה בפרנט, רק שאני לא יכול, אז הייתי צריך ככה לגרד באוזן מאחורי הראש, נכון? כן, אז אנחנו עושים את זה, תכלס, זאת אומרת, best practice או לא, באמת, כמו שאתה אומרת, לפעמים כשרוצים לעשות איזשהו batch action, זה לא יגיע לעשות את הדברים אחד-אחד, אנחנו עושים, פחות או יותר מה שאתה עושה.